אנחנו בנאפולי, הנהג מונית הביא אותנו. בקושי. וככה הכניסה לבית מלון נראית. ועכשיו אנחנו אמורים להקליט פה איזה קוד. ונקווה לטוב. בסוף גילינו שהדלת הקטנה הזאת נפתחת ככה, גם בלי קוד. נכנסים ואז עולים לפה, ופה יש לנו את הדלת עם הקוד. טוב, הגענו. אנחנו עכשיו עולים למעלה. זה החדר שלנו בטח. ככה הוא נראה. אוקיי, שים את המפתחות. יש פה ריח של מנטה בחדר. זה המפתחות של החדר. זה הנוף המדהים שלנו לרחוב. מלא ציורי אומנות, כפי שאתם רואים. ובנימה אופטימית זאת נלך לישון. טוב, אז בוקר ראשון רשמית בנאפולי. ככה הרחוב שלנו נראה בבוקר. לא מזמין במיוחד. ארוחת בוקר הייתה כזאת קטנה ומינימלית. לא רואים במצלמה, אבל קצת יש גשם. אני עכשיו עומד במרפסת ומטפטף גשם. נכנסנו עכשיו לטירה, אחרי ששילמנו 6 יורו כל אחד. ועכשיו אנחנו עולים למעלה במדרגות, נראה מה יש שם. עכשיו עלינו לקומה השנייה של הטירה, יש לנו פה נוף מהמם של ים, ממש יפה. בתוך הטירה יש כל מיני תמונות וקצת פסלים על ההיסטוריה. מי שרוצה היסטוריה ופסלים לדעת מה הם אומרים, אז לקחת רק מדריך, כי הרוב זה באיטלקית והסברים לא מובנים אם יש משהו באנגלית. כניסה, אם זה בלי מדריך, 6 יורו כל אחד. נחמד, יש הרבה תמונות. קצת מאכזב שאי אפשר לעלות ממש לגג לקומה הרביעית בלי מדריך,
אבל יש נופים ממש מהממים בקומה השנייה והשלישית, נוף כזה לים, לנמל, ממש נחמד. המלצה שלי זה לקחת מדריך אם אתם אוהבים היסטוריה, לשמוע על ההיסטוריה האיטלקית, לשמוע על ההיסטוריה של הטירה הזאת, כי יש פה הרבה מה לראות מבחינת פסלים ותמונות. ואם אתם פחות בקטע של ההיסטוריה, זה יותר להיכנס, לעלות את שלושת הקומות, לראות נופים, להצטלם בין הקירות של הטירה. יש פה כאלה קירות ממש יפים, אתם רואים מאחוריי. המבנה עצמו הוא מאוד יפה. וזהו, עוד מעט נגלה האם הסים של מיכאל יעבוד פה. דרך אגב, לא הזכרתי את זה, אבל לקחת מדריך אפשר פה בתוך הטירה. כאילו, אתם לא צריכים להזמין מראש שום סיור, שום זה. פשוט תבואו ותשלמו בכניסה, ויש שם גם מדריכים שמחכים שיציעו לכם. אז מהבחינה הזאת אין בעיה, פשוט תיקחו מדריך על המקום. המדריכים עומדים פה ממש בכניסה של הטירה ומציעים לאנשים להיכנס ולקחת את הסיורים. מיכאל! טוב, עכשיו אני ומיכאל אחרי הביקור בטירה הזאת מאחורינו, אנחנו הולכים לרחוב ויו דולדו, שזה רחוב כזה נחמד שהוא מאוד ידוע בנפולי. יש הרבה חנויות, הרבה מה לראות, הרבה חוויות, ככה לפחות אנשים מספרים, ואנחנו הולכים לבדוק את העניין, בדיוק. בזמן שאני ומיכאל הולכים פה בדרך לויו דולדו, הגענו למסקנה שיש עוד רחוב שכדאי לעבור דרכו, שזה הרחוב הצ'יאנה הזה, צ'יאיה, שיש פה בדיוק מאחוריי. רחוב עם הרבה מאוד חנויות, גם מאוד מלא חיים. ובסוף מתחבר לויה דולדו. נחמד, ההמלצה שלנו זה פשוט ללכת ישר מהרחוב הזה, ישר לויה דולדו. זה גם נותן נוף וגם גורם לכם לעבור בין יותר חנויות. אם אתם מתכננים לשופינג, יש פה מלא חנויות בגדים, כל מיני בתי קפה קטנים,
גם חנויות גיימרים, מי שאוהב, קניתי שם את הפאורבנק שלי למשל, חנויות תכשיטים, חנויות פסמים, טוב, ועוד כל מיני. טוב, הגענו לרחוב ויה טולדו. Alessio, no, Alessio, veniamo qua, venire. טוב, כפי שאתם רואים, הגלריה מאחוריי. נצלם לכם את האזור קצת. איזה יופי. אז ככה נראה הבית מלון הקטן שלנו. דלת הכניסה, יש שם עוד דלת, אני אצלם אותה אחר כך. יש פה כאלה קפה, תה מי שרוצה. קצת דיזיין, האוויר הנחמד הזה. מי שרוצה יכול לשחק שחמט. יש פה קלפים, שחמט, דמקה. עכשיו אנחנו הולכים לארוחת בוקר. שם יש כזה מטבח, שהבחורה מכינה אוכל וקפה. הנה החדר אוכל שלנו. יש כזה שולחן קטן, ועוד שולחן ארוך עם סועדים. הצוות הרגיל מדבר לרוב איטלקית, בלי אנגלית, אז אנחנו מסתדרים איתם בשפת הסימנים. וזה האוכל שיש לנו לארוחת בוקר. אין מבחר כזה גדול, אבל בשביל להיות שבע אז אפשרי. החלטנו היום להפליג לקפרי. יש פה את המעבורות בדיוק מאחורינו.
שילמנו בערך 88 יורו על שנינו, שזה סביר, 44 יורו לשם ובחזרה. יש שעות קבועות שזה מפליג. ההמלצה שלנו, תבואו מוקדם, כי יש מאחוריי את כל התורים האלה, העמדות קריאת כרטיסים מאחורינו, לא רואים אבל הם שם, ויש תורים ענקיים. אז ההמלצה שלנו, תבואו מוקדם, כי אנחנו באנו ב-9:30, רצינו לעלות להפלגה של 9:50, ראינו את התור, והגענו למסקנה שאנחנו נעלה להפלגה של 10:10. וזהו, הנה אנחנו פה, מחכים. זהו, עלינו על המעבורת מנפולי לכיוון קפרי. זה נראה כזה כמו יאכטה של 2 קומות, אנחנו בקומה השנייה, ככה זה נראה מפה. וזהו, עכשיו חייבים להיות עם מסכות. N95, לא? כן, N95. טוב, אז התיישבנו פה בקפרי, במסעדה. מיכאל הזמין פיצה, וגם אני הזמנתי פיצה, וכמנה ראשונה הזמנתי כזה סלט אוקטופוס, סלט תמנון. Ti grazie. פותחים לנו את הפיצה פה. Thank you. כרגע אנחנו בעצם בדרך לקפרי, שזה פשוט החלק השני של העיר, של קפרי. וזהו, אנחנו פשוט הולכים. זה רכבל כיסאות מאוד ידוע. רכבל הכיסאות של צ'ר של קפרי אן קפרי. זה רכבל כיסאות מאוד ידוע. יש אחלה נוף, אז לנו אמרו שמומלץ. אנחנו הולכים לבדוק את זה. יאללה מיכאל, יש לנו פה הרבה מדרגות לעלות. קצב 6. יש לנו עוד ללכת למעלה.
אז ככה, עדכון. אנחנו משהו כמו בחצי הדרך, עברנו קילומטר עלייה במדרגות. כמעט כבר מגיעים לתצפית. בהמשך לתצפית אנחנו ממשיכים לעלייה של הכיסאות, לכיסאות הרכבל. ועצה שלי, אם אתם לא בכושר, אז פשוט אל תעשו את העלייה הזאת במדרגות. כן, אם כבר תעשו את הירידה. אנחנו יחסית בכושר והיה לנו קשה, אנחנו פה ממש מזיעים. אנחנו נעשה אותה, אבל אם אתם לא בכושר, אז ההמלצה שלי זה לעשות את העלייה במונית, ואז את הירידה חזרה תלכו ברגל. מאוד יפה פה, כמו שראיתם מה שצילמתי, נוף נחמד. הנה עלינו פה לרכבל, ווואלה, היה שווה את זה. הנוף מפה מהמם. מיכאל פה איפשהו מאחוריי. הנה הוא. אם לא נשאר לכם הרבה זמן כמונו, אז אתם יכולים פשוט ללכת ולטייל באי. יש פה מלא כאלה חנויות שמיכאל קורא להם מלכודות תיירים, וזה סוג של נכון, כן. האחרים פה הם יותר גבוהים מאשר בנפולי לפי ההשוואה שלנו, אבל יש פה הרבה דברים במקום אחד, אז די נחמד. כאילו אם אתם פה ולא ראיתם משהו בנפולי, משהו דומה, אז כדאי לקנות. אנחנו פה באוטובוס חזרה לנמל בקפרי. קופסת סרדינים זה האוטובוס. קופסת סרדינים. תראו את הרחובות הצרים שיש פה. האוטובוס עצר כי הוא פשוט לא יכול לעבור פה, והוא מחכה שהמכוניות יעברו. וזה רחוב דו-סטרי. הגענו פה בערב למסעדה נחמדה כזאת. הביאו לי את המנה הראשונה. ובערב הנה יצאנו פה לנפולי לאיזה כזה בר נחמד. הזמנו שתי קוקטיילים.
אהלן, אנחנו ביום השלישי שלנו בנפולי. החלטנו שהיום אנחנו עושים את פומפיי, וזאת התחנה הראשונה שלנו. פה אתם רואים מאחורינו כבר את ההריסות, מה שנשאר מהעיר. ואחר כך התכנון שלנו זה להגיע להר רבזוב, כן. כמה דגשים, אם אתם רוצים להגיע להר רבזוב, תקנו כרטיסים מראש, כי מסתבר שניסינו להזמין היום דרך איזו חברה מסוימת, סתם איזושהי עמדה של כרטיסים, ואמרו לנו שנגמר, וממש התבאסנו. אז היינו צריכים לחפש אופציות אחרות, בסוף מצאנו כרטיסים אונליין, וזה רק כי מיכאל ממש השתדל למצוא, כי אמרו לנו שזה בעייתי. אז ההמלצה שלנו, אם אתם רוצים לעלות להר, שזה משהו שהוא מומלץ אם אתם כבר בנפולי, אז תקנו כרטיסים, עדיף אפילו יומיים מראש, יום מראש, יומיים מראש, כדי באמת להגיע כמו שצריך. הגענו לכזה תיאטרון שלהם שהיה פעם, מאוד מרשים, מאוד גדול. הגענו פה להר הגעש. אנחנו פה ממש ליד הכניסה, כבר עברנו את הכניסה, הראינו את הכרטיסים, יש כזה מאוד קל, סריקת קוד, דקה ואתה בפנים. ויש לנו עלייה ועלייה פה. הנה התחלנו משם, מלמטה, ויש לנו עוד לעלות שם את כל הדבר הזה. כמה דגשים לגבי פומפיי. תביאו כובע, תביאו הרבה מים, כי רוב המקום הזה בשמש. ועוד משהו, אם אנחנו מטיילים לבד, אז זה פחות כיף, כי אנחנו אין לנו שום מידע לגבי פומפיי, איך אנשים חיו והכל. אז אם ההיסטוריה של פומפיי מעניינת אתכם ואיך אנשים חיו שם והכל, אז באמת מומלץ לקחת מדריך שיסביר לכם הכל, כי הטיול בפומפיי הופך להרבה יותר מעניין מאשר סתם לראות הריסות ואבנים של איזה משהו שנהרס בהר געש לפני הרבה מאוד זמן. הנה אנחנו עולים, תראו את הנוף הנפלא מפה. ונמשיך לעלות את שם. זה בעצם ההר, האמצע של ההר. אם ההר מתפרץ, אז הוא מתפרץ מפה. קיצור. כנסיית צ'יאזה דה גיוסנובו. תראו
איזה יופי. מרשים ביותר. הכל צבעוני, הכל יפה. אולם פשוט ענק. והגענו לכנסייה השנייה, כנסיית סנטה צ'ירה. גם ממש יפה, תראו את החלונות. Catedral de Santa Maria Assunta. אנשים באים לפה לדבר עם אנשי אלוהים. הגענו פה לתחנה של טולדו, למטרו של טולדו, להראות לכם פה משהו מעניין. והנה זה בא. הטיול בפומפיי הופך להרבה יותר מעניין מאשר סתם לראות הריסות של ואבנים של איזה משהו שנהרס בהר געש לפני הרבה מאוד זמן, של משהו שנהרס על ידי ההר געש הזה שאנחנו פה, של משהו שנהרס התפרצות על געש, הר ורזוב. שמשהו שנהרס על ידי ההר געש הזה שדווקא אנחנו עכשיו עליו. אחד, אי אפשר להזמין את הכרטיסים בהר עצמו, צריך לבנות מראש מאיפשהו אונליין או באחד הנקודות של הכרטיסים שיש בעיר נפולי.
están siguiendo hacia Ma un abajo. latino traductores. Yo conocí Venezuela hace años cuando era un país. ושתיים, אם אתם מזמינים באותו יום, אז יכול להיות שבאותו יום כבר לא יהיו Con grandes diferencias sociales, es cierto, ¿no? Sí, sí, Está- lo- Es cierto.